לברון ג'יימס דפק הצגה מטורפת היום נגד הלוס אנג'לס קליפרס. ב-37 דקות הוא שם 34 נקודות, שמתוכם 19 רק ברבע הרביעי. הוא הוסיף לזה 6 ריבאונדים ו8 אסיסטים, והכי מטורף שהוא עשה את זה רק בזריקת עונשין אחת. בואו ננתח כמה מהלכים מהמשחק המדהים שלו. 2 דקות לאחר תחילת המשחק אפשר לראות את לברון ג'יימס מוסר לאנתוני דייביס, ולאחר מכן עושה פייק פיק לדיאנג'לו ראסל. בכך הוא משיג חדירה קלה לצבע, ובעצם מסיים בדנק מפלצתי. אחרי כמה דקות שקטות של לברון לוקח את נורמן פאול לפוסט-אפ ובוחר לזרוק את הטורנראונד פייד אווי, ועם קצת מזל הכדור זולק פנימה ולברון מגיע ל4 נקודות עד עכשיו. אחרי דקה וחצי לברון מנסה לעשות פיק אנד רול עם אנתוני דייביס, אך המסירה שלו לא הייתה טובה. לאחר מכן אמיר קופי מנסה לשים סל במתפרצת, אך לברון, כמו שרק לברון יודע, מחפה על הטעות שלו וחוסם חסימה מטורפת בצד השני. האתלטיות של לברון פשוט לא נתפסת, במיוחד לא לבן אדם בן 39. במהלך כל הרבע השני, הלייקרס לא הצליחו להכניס שלושה חוץ מהשלושה של לברון ג'יימס מהוצאת חוץ לפינה. בסיבוב, הלייקרס קלו 1-10-3 ברבע הזה. בתחילת הרבע השלישי, קוואי ודניאל טייס עושים פיק אנד רול, ודניאל טייס מנסה להשיג את הלייאפ הקל. אך לברון עם ידיים טובות חוסם את טייס לפני שהוא מספיק להרים את הכדור, מה שמוביל לסל קל במתפרצת של רוי הצ'ימורה. ועכשיו לרבע המטורף של לברון, שבו הוא קלע 19 נקודות לנגד רק ה-16 נקודות שכל הקליפרס קלו ברבע הזה. לברון מתחיל את הרבע עם פאמפ פיק על נורמן פאול שקופץ וזורק שלושה שנכנסת. דקה לאחר מכן דילו מוסר ללברון שקולע שלושה שנייה וממש לא האחרונה. חצי דקה אחר כך לברון מוביל את הכדור ופשוט זורק אותו בלי להסס, מטר מאחורי קו השלוש וקולע. עוד דקה אחרי זה לברון דורס את נורמן פאול בדרך לצבע, נתקל במייסון פלמלי וזורק פיידווי קשה שפוגע בקרש ונכנס. כמה שניות לאחר מכן לברון מקבל מסירה מדילו מטר מאחורי השלושה וישר זורק וקולע וחוגג שאף אחד לא מצליח לעצור אותו היום. דקה אחרי לברון עוקף את ארדן ונפגש עם דניאל טייס מתחת לטבעת ומנסה לזרוק את הזריקה הקשה, מחטיא, לוקח את הריבאונד וישר מתקן עם יד שמאל ומגיע כבר ל-31 נקודות. וואו. אחרי 2 דקות לברון מקבל את הכדור בטופ אוף דה קי ועושה את הסיגניצ'ר שלו ל3 וקולע. פשוט חיה. 10 שניות לסוף המשחק עם הפרש של 2 נקודות, קוואי מנסה לחדור על לברון ומתפשר על הפיידווי ומחטיא. לברון לוקח את הריבאונד ומוסר לקם רדי שמסיים את המשחק עם הדנק. לסיכום, הלייקרס ניצחו את הקליפרס 116-112 וחזרו מהפרש של 21 נקודות בהובלת לברון ג'יימס. משחק מצוין של לברון. מקווה שנראה עוד הרבה כאלה. תודה שצפיתם ויאללה ביי.